רבותיי, תדעו לכם דבר, ואני אגיד את זה לכולם, לגברים ולנשים, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם, מי שרוצה שלא יהיו לו חרדות, א', דבר ראשון, תשתדלו לא להסתובב בבית הקברות, תקשיבו לי טוב מה שאני אומר לכם, מי שמסתובב בבית הקברות וחושב שהוא עושה טוב, ידע לעצמו, זה עניין של שעון חול עד שהוא יקבל בומבה, תדעו לכם, סכנת נפשות. רבנו, הארי אומר, אי אפשר להסתובב בבית העלמין אלא מי שתיקן עוון קרי, מי שכזה גבר שקוראים לו קרי ונריק שירים לי את האצבע. יש פה אחד כזה? שתיים, הגאון בווילנה כותב, רוב 99% מהאנשים שיש להם רוחות שנדבקות בהם, מה שנקרא דיבוק, זה מזה שמסתובבים בבית העלמין. אז מה אתה מחפש שם? יש כאלה הולכים שוטפים קברים של מתים, תגיד לי מה אתה נהיית לי? מה העניין? אתה מסכן את החיים שלך? אתה רוצה להיות חולה נפש? אתה רוצה להתאשפז? בשל מה הדברים האלה? לא פשוט בכלל להסתובב בבתי קברות, שתדעו לכם, זה סכנת נפשות, ומי שכבר חייב ללכת, יטבול לפני שהולך, ויטבול כשחוזר, ויחסה את המצח, אתם לא מבינים, זה בעיות. ובפרט נשים, נשים, אשתי, מאז שהתחתנתי איתה, בחיים לא עלתה לקבר, לא של אבא שלה ולא של אמא שלה. רבנו הארי כותב, שכל הנשים, בדרך, רוב הנשים שבדרך כלל יש להם בעיות בהיריון, זה בגלל שהם הלכו לבית העלמין, בבית העלמין קבורים גם אנשים שהיו רשעים וחומדים נשים, גם אחרי מותו הוא חומד נשים, הוא נכנס לה בתוך הרחם, לא נותן לה להתעבר. אתם חושבים שזה בדיחה? לא בדיחה בכלל. אז בית העלמין זה לא מקום להסתובב. קודם כל שתדעו. לא מקום להסתובב. אני לא מדבר עכשיו על דברי צדיקים, רבי שמעון, רבי מאיר, הכל בסדר. אבל להסתובב בית העלמין, רבותיי, זה ממש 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 לא. א', ב', מרן כותב בשולחן ערוך בסימן ד', הלכות נטילת ידיים. אומר מרן, תדע לך, יש כמה דברים שאם אדם עושה אותם, והוא לא נוטל ידיו, אם חכם הוא, חכמתו משתקחת ממנו. ואם הוא לא חכם, הוא נעשה משתגע, נהיה משוגע. ובאים עליו פחדים ולא יודע ממה הוא פוחד. כתוב או לא כתוב? שולחן ערוך, לא סיפורים. עכשיו איזה ספר מיסטי, לא מסטיקים ולא סוכריות. הלכה. ההולך בין המתים. מי שהולך בין המתים, חייב לטול ידיים. היית בית כברות, חייב לטול ידיים. אדם שגזז ציפורניו, חייב לטול ידיים. קמת בבוקר מהמיטה, חייב לטול ידיים. הסתפרת, חייב לטול ידיים. הלכת להתקלח, חייב לטול ידיים. אדם שמקיז דם. היום לא עושים הקזת דם, אין לנו את האנשים שעושים הקזת דם כל פעם, אבל יש תרומת דם. תרמת דם, חייב לטול ידיים. כל הדברים הללו, רבותיי, תקשיבו טוב, מי שעושה ולא נזהר לטול ידיו, פוחד ואינו יודע ממה פוחד. מה זה נקרא? חרדות. למה אתה חכנס מלאות בעיות עליה? תגידי, ספר לי. שונה. תטול ידיים, בן אדם. אנשים באים אליהם, קודם כל, תטול ידיים בבוקר, יש לך נחס על הידיים שלך, אדוני, זה תומעה שאתה לא מתאר, היא שורה על הידיים, אתה לא מבין מה זה.